מה אתה עושה? תחילה. רגע, מה? כמה להרים את מי שמש לשולחן הזה? כן. משכיבים אותו. והחלק חלבונות. שהבית עצמה בבית. מה זה למה את צומקת? תרגי. בואי. גיגנט. עוד תסוי. אני הבאתי הפעם, אני בסדר. תמיד בסדר. לא תמיד, הפעם אני בסדר. מי שרוצה יש לו סידור. כן, הנה, באספלט השחור הזה אתה יכול להיות, אבל תשמע, זה לא מגרש משחקים. אמא, איפה את האדמה שם? כן, זהו. מה לכם אבל? בשביל מה לכם אבל? לא. כאן. תראו בחוץ, מה כאן, הסיפור? אתם מה צריכים עברתם? לשמוח מה שאתם סקרנים? כהנים. אתם תעבדו בבית המקדש, אנחנו נבוא לראות איך אתם עובדים. אנחנו רק לשיר. אתם הלוויים, אנחנו נשרה לא מענה. עלינו, מה? סבתוש, שלום. גלעד! מה נשמע? עדי בואי רגע. גלעד, איפה אתה? תצלמי וגם אני הולכת היא לתת אומרת לסבתא לה מישהי. לא. שרשרת לא. רגע, זה הכל יחד? אז אולי אני לך עוד סיבה. איך הכובע? נהדר. גלעד! טוב, עכשיו קדימה, אני מאחוריי. עזרתי לך, שלחנו במסעות בעלייה בין הבתים, זה עלייה. אמא! אז אני... מותר לי להיות כזה? איפה? כמו של גלעד? כן. אבל אין מקום כל כך ציצורים. טוב לי שהיא התכוונה פה. אתה שמת דברים. הנה. אתה מוכן לרדת מותק משם? יש כאן ספרי קודש, תרדו. רובינזון קרוזו. עדיף תצלמי אותך. אמא, נכון אני יכול להיות על החובה? נוריד את העמדים. תעשי רחוק. אחיה. גלעד, תעמוד מאחורינו, איתי ועדי. רגע. רק למה? אתה לא רוצה לדחוף את סבתא? זה כמו... משוך בגזר. זה לפי הכובע. משוך בגזר. אנחנו כולנו מאחורייך. אני מאחורייך, שרה מאחוריי. נורית עדי? מאחורי שרה. עדי דוש. גלעד, תעמוד אחרי עדי. נודניק. נודניק, לא חמוד. זה לא באמת את מצלמת, זה לא הקצב הטבעי שלנו. סלואו מושן. סלואו איזה מושן. יופי הפרחים, אף אחד לא ראיתי שעבוד פרחים. לא, בואי, אני רואה שהפרחים. יש עסק? אתם יודעים כמה